דנה'לה, ילדה יקרה שלי. 30 שנה. 30 שנה של אושר אמיתי איתך. הלוואי ונזכה לעוד 30 שנה כאלה של אושר אמיתי איתך. את הדבר הכי טוב שקרה לי בחיים. אין עלייך. אני מאחלת לך וליאיר שנים טובות, שנים של כיף. וכמובן להביא לי איזה נכדה אם לא אכפת לך. גם נכד אני אקבל, נו מילא, אין ברירה. אוהבת אותך מכל הלב. מאחלת לך את כל הטוב שבעולם. אמא. אני מצלמת. דנוש, הרבה מזל טוב, הרבה בריאות ואושר. הגעת לגיל 30 והחלפת קידומת. עברת למרכז, עכשיו עד 30. שכל משאלותייך, חלומותייך ושאיפותייך יתגשמו. תזכי עורק נחת מיאיר וגם מאחיך הגדול. ותזכי עוד הרבה עושר, הרבה בריאות, ותביא לי כבר אחיין, בן או בת מצלבה ברוך הבא, עדיף בן. בניגוד לסבתא, מה לעשות. אז הרבה מזל טוב, הרבה בריאות, הרבה עושר, הרבה שמחה, ותזכי לראות עוד הרבה שנים נפלאות. ממני, אחיך טל. אז אחותי הקטנה, 30 אביבים, 30 גיטים, יפה לך. נוסעת לארצות הברית לערך דבש שלך, שזה מדהים. מי ייתן, תיתנו 2, תחזרו 3, הכל יכול להיות. ושיהיה לך המון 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 מזל טוב. והמון הצלחה. ותפסיקי ללחוש לי מאחורה. והמון, באמת, הרבה אושר ושמחה, והרבה נחת, והרבה כיף. ורק תהני לך. היי דנה, אני מקווה שיהיה לכם הולדת שמח, וקצת תקנו ממש קצר, מזמן. יום הולדת 30 זה הולדת מיוחד, שקורה רק פעם אחת בשנה, פעם אחת בחיים, וזהו. זה הדקלום, ואני מקווה שיהיה לכם הרבה בריאות, שתהיי כל הזמן מאושרת מיעיל, ושבאמת יום הולדת 30 שיהיה לכם באמת כיף, כמו הגיל של יאיר, ושיהיה לכם בשבילי לא חשוב, בני דודים. דודים? בני דודים. לא דודים. בני דודים. הם דודים שלך. בני דודים. טוב. סליחה, אני מקווה שיש לך בן או בת, זה לא חשוב כל כך, אבל ביי יום הולדת שמח. שלום דנה, אני מקווה שיהיה לך יום הולדת שמח, ואני מאוד אוהב אותך, ומצליח תמיד נשיקות וחיבוקים, ואני מצטערת תמיד טוב, אני עייף. מצטערת טיפה שתמיד אני נשך אותך, הוא אולי קצת מתעצבן. טוב, אני הולך לישון, ביי. יש לך את זה מוכן.